יש מספיק בוגדנות, שנאה, אלימות, גיחוך באדם ממוצע כדי לזיין כל צבא בכל יום נתון. והטובים ברצח הם אלה המטיפים נגדו, וטובי השונאים הם אלו המטיפים לאהבה, והטובים במלחמה למעשה הם אלה המטיפים לשלום. אלה המטיפים אלוהים צריכים אלוהים, ואלה המטיפים לשלום אינם חיים בשלום. אלה המטיפים לשלום הם חסרי האהבה. הישמר מהמטיפים, הישמר מהיודעים, הישמר מהאדם הממוצע, מהאישה הממוצעת, הישמר מאהבתם. אהבתה ממוצעת מחפשת את הממוצע. אך בשנאתם יש גאונות. יש מספיק גאונות בשנאתם כדי להרוג אותך, כדי להרוג כל אחד. הם אינם מסוגלים ליצור אומנות ולכן לא יבינו אומנות. הם יחשיבו את כישלונם כיוצרים רק ככישלונו של העולם. הם אינם מסוגלים לאהוב בשלמות, ולכן יאמינו שאהבתך אינה שלמה, ואז הם ישנאו אותך. והשנאה שלהם תהיה מושלמת, כמו יהלום נוצץ, כמו סכין, כמו הר, כמו נמר, כמו רעל. אומנותם היפה ביותר